היי לכולם וברוכים הבאים לעוד ולוג שלי, איזה כיף שחזרתם. אז אנחנו נתחיל את הוולוג מחבילה שקיבלתי מפלורומר, וכן, האודם שעליי זה גוון קוקו ליקוויד ליפסטיק שלא התאפקתי וניסיתי, אז אני כבר אראה לכם ככה מה קיבלתי. טוב, אז הדבר הראשון שקיבלתי זה הברונזר החדש שלהן, אני אראה לכם ככה מקרוב. זה ברונזר שהוא בעצם קונטור יבש ואני מתה כבר לנסות אותו ולהגיד לכם ככה מה חשבתי. אני מקווה שהרעש של הציפורים ברקע לא מפריע לכם, אבל אני עם חלון פתוח וכיף שיש קצת שמש וציפורים וזה עושה לי מצב רוח, אז אני מתנצלת מראש. האיילייטר ששמתי, השימר ששמתי עליי, הוא גם של פלורומר שעכשיו כאילו הגיע וניסיתי, אז ככה הוא עדין וזה מה שאני ממש אוהבת בו, שאפשר לשים את זה גם ביום יום. יש איילייטרים שאני מאוד אוהבת לאירועים, אבל אני לא אשים בחיים ביום יום כי זה כזה מרגיש לי too much, וזה באמת מתאים גם ליום יום, אז אני אראה לכם. אז זה האיילייטר והוא בגוון 02, זה בעצם גודל מיני, מיני פינק כתוב, גוון 02. אז האמת שדי אהבתי אותו. טוב, הדבר הבא זה בעצם המברשות שלהם, ויש פה מברשת לברונזר ש... אתן זוכרות שבוולוג הקודם אני ביקשתי שתגידו לי המלצות על מברשות, אז היא נראית ממש ממש טוב, אז יכול להיות שהם ככה שמעו אותי ושלחו לי מברשת לברונזר, אז אני מתה לנסות אותה כי היא מרגישה ממש נעימה. ויש פה עוד מברשות, אז ככה באמת אני אנסה כמובן גם אותן ואנחנו נראה אם אנחנו אוהבות. זה שני הליקווידים, ליקוויד ליפסטיק. הבהיר יותר הוא בעצם בגוון פול רוז 002, שזה באמת גוון יותר יומיומי, ניודי ורדרד, אני מאוד אוהבת את הגוונים האלה. וזה הגוון השני, קוקו במספר 10. זה השפתון שעליי. כן, ממש אהבתי את הצבע שלו, זה יותר לערב בשבילי, כל מה שאני אומרת זה כמובן יותר לערב בשבילי כי אני פחות שמה ביום יום אודמים כהים, אבל יש בנות ששמות וזה מושלם, כאילו זה מהמם בעיניי, פשוט אני מרגישה שזה too much בשבילי, אבל יכול להיות שיבוא היום ואני אשים את זה גם ביום יום. המוצר הבא זו הצללית הזו לגבות שככה מאוד מעניין אותי לנסות. אני כרגע משתמשת בעיפרון ואתן יודעות שהיה לי את שיטת השערה וכרגע אני לא מחדשת, אז אני באמת צובעת אותם. אצלי זה בגוון light brown ואנחנו ננסה ונראה. הדבר הבא זו המסקרה שלהם שנראית ממש טוב ומגדילה, אז אני גם אנסה ואני אגיד לכם מה חשבתי, דקה אני אעשה פוקוס. אז באמת היא נראית ממש ממש טוב. בנוסף יש פה ביבי קרים שלהם שהוא גם עם SPF שזה מקדם הגנה, שזה ממש טוב לקיץ והוא גם כליל בקיץ, לי אישית קשה עם איפור כבד וכרגע הגוון יתאים לי, אבל יש מצב שבתקווה שבקרוב אני אשתזף, אז יכול להיות שאני אצטרך משהו קצת יותר כהה, אבל אני אנסה להשתמש בו עכשיו ואנחנו נראה. וקרליפס, אז זה בעצם גם עם SPF, הוא שומר על השפתיים וזה גם ליובש, אז עוד לא פתחתי אותו, אני אפתח עוד מעט, אז זה נראה ממש חמוד לזרוק בתיק, אני אוהבת את השטויות האלה. וזהו, זה ככה הדברים מפלורמר, כמובן שאני אנסה ואתקן אתכן, נגיד לכן ככה מה אהבתי יותר, מה אהבתי פחות, אם אהבתי, וזהו, אנחנו נמשיך את הוולוג ממש עוד מעט. אז סוף סוף אני ממשיכה את הוולוג והגעתי לאחותי המושלמת שהיא בדיוק מאכילה את הקטנצ'יק שלנו. אז רציתי להראות לכן האמת כמה דברים שקניתי לקימוש. אני אראה לכן, קניתי את זה בקדס, אני אראה לכם תכף גם עוד דברים שקניתי לו, זה פשוט קניתי עכשיו ואת הדברים האלה קניתי שבוע שעבר. שבוע שעבר, וואו, כמה זמן עבר, המון זמן.
האמת אבל, אני לא השתגעתי, כי המחירים היו סופר שווים. אם יש פה מישהי מחדרה והיא אמא או אחות או דודה או חברה של הילדה או כל דבר אחר והיא צריכה בגדי תינוקות, סוגרים את החנות של קץ בקניון וכל החנות ב-70% הנחה. אני באמת לא זוכרת להגיד לכם כמה כל דבר עלה, אבל סתם דוגמה, השלישיית גרביים הזו עלתה 5.5, משהו כזה, 5.5 שקלים. אז תבינו לבד את המחירים. אז אני אראה לכם מה קניתי לו. אז באמת יש את הגרביים האלה שזה לעכשיו, הוא ממש פצפון, ויש את הגרביים האלה שהן טיפה יותר גדולות. אלה עלו לדעתי 5 ואלה 8. יש פה מכנס פוטר כזה דק שלקחתי לו ב... מידה 3-6, בעצם כזה לקיץ יותר, הוא דק, אז זה יהיה לו מאוד נעים, פשוט מכנס כחול. המכנס הזה ממש ממש אהבתי, זה יהיה לו טוב לעכשיו, בצבע אפור. המכנסיים, בוא נגיד, יש כאלה שעלו 15, יש כאלה 20, אבל באמת כל הפריטים, אני לא חושבת שהיה משהו שעלה על 30 שקלים, כאילו 30 זה הכי הכי יקר. החולצה המתוקה הזו, כאילו המחירים המלאים, סתם דוגמה פה מחקו, אבל אפשר לראות, כן, זה 79, אני רואה דרך המדבקה, אז כאילו בטח זה עלה באזור ה-20, בוא נגיד, 15, לא זוכרת. זה אני זוכרת בוודאות שעלה 9 שקלים, המכנס הזה. הוא טיפה יותר גדול, לגיל שנה, אבל באמת במחיר כזה חבל לא לקחת. גם הבד שלהם מאוד מאוד נעים, נגיד זה בד ממש ממש נעים, זה בגד גוף כזה חמוד, עלה נראה לי 20 שקלים, משהו כזה, וזו באמת באמת מציאה, זה בגדי גוף גופייה, וזה לגיל חצי שנה. בגיל חצי שנה זה בדיוק יהיה קיץ, ואתן רואות שכתוב פה 5 ב-100, אז החבילה הזו עלתה לי 20 שקלים, כאילו במקום 100, אז זה יוצא 4 שקלים לבגד גוף. זה זול מזה, אני לא יודעת, בשוק אי אפשר למצוא נראה לי, יותר זול מזה, כאילו באמת, אני לא יודעת, בשוק אי אפשר למצוא. 4 שקלים וזה של קץ, והייחוד כאילו מעולה והבד נעים, אז זה ממש ממש שווה. ותכף אני אלך לחדר, אני גם אראה לכם טיפה את החדר שלו, אחותי סדרה שם ממש ממש יפה, אני לא יודעת אם אתן עוקבות אחריה באינסטגרם, היא העלתה כזה איך שהיא שדרגה את השידה, אז אני אראה לכם עכשיו, ואני אראה לכם גם את הבגדים שקניתי לו, אז כבר נלך לחדר. הנה, אז באתי לחדר, אני רוצה להראות לכם את השידה שלו. השידה, כמו שאתן רואות, החום לא היה, זה הכל היה לבן, אז אם זה מעניין אתכם לראות איך היא עשתה את זה, כנסו לאינסטגרם שלה, היא פשוט קנתה טפט כזה והדביקה את זה, והידיות פה היא צבעה בצבע שחור, זה היה בלבן, אז ככה זה באמת ממש ממש שדרג את זה. אני מאוד מאוד אוהבת בכללי את השילובים של העץ שהיא עשתה פה, בואו נראה מה יש פה. מקלות אוזניים, פדים כאלה, פה יש מוצצים. פה אני באמת לא יודעת, אבל... כל מיני טיפות, שמנים כאלה לתינוקות. זהו, וזה בטח להחליף טיטול, פה יש לדעתי חיתוי, אז כשהיה צריך ליפול חבל הטבור. מגבונים, זה השמן רחצה, אז היא לוקחת את זה למקלחת, וזהו, שתי דובונים חמודים, וזו הפינה. אני אראה לכם גם פה בפנים, נחטט לה קצת, בואו נראה מה יש פה. טוב, זה לא מעניין, מלא תיאטרות. ואופה, נראה איזה יפה הכל, גרביים. זה בגדי גוף כמו שאני רואה, מלא מלא בגדי גוף. תראו, זה אני קניתי לו, הנה אני אראה לכם עכשיו, הנה מקדס. נגיד הג'ינס הזה עלה 30 שקלים, זה באמת מתאים למידה 3-6, וזה לקחתי לו טיפה יותר גדול, 6-12, ג'ינס בצבע אפור, כאילו זה על גומי ממש... שזה יהיה נוח לילדים. הנה, מצאתי את שאר הדברים. רגע, אופה. אז יש לנו את המכנס הזה. כן, אני דודה משוגעת.
שש עד 12, לקחתי טיפה גיוון במידות שבכל זאת הם גדלים די מהר, אז שזה יתאים לו, זה מתאים לו לעכשיו, אני אגיד לאחותי לשים לו את זה. הוא ממש פצפון, אז הוא באמת צריך את הניובורן. ושל קץ 0 עד 3 זה כמו ניובורן, זה קטן. אז בגד גוף כזה של קץ, ממש חמוד. עוד מכנסיים, כי אין לו מספיק מכנסי יציאה. גם 3 עד 6. האמת שמה שאהבתי במכנס הזה, אתם רואים בפנים, הוא עם בד ממש נעים כזה. בד כותנה. ודבר אחרון, כשהתחמם טיפה, לקחתי לו את האוברול קורדרוי הזה. אימאלה! מה יהיה כשאני אהיה אימא? כאילו, מה? למרות שנראה לי לאחיינים אנחנו יותר משתגעים. וזה מאחורה. וזהו, זה מה שקניתי לו עד עכשיו. כמובן שאני אראה לכם ככה כל פעם, אם אני אקנה עוד דברים, אני אראה לכם, וגם דברים שאחותי קונה. ואנחנו נמשיך תכף בבלוג, אנחנו הולכות לעשות סיבוב בביג, ואני כמובן שאני אצלם לכם גם משם. וכשאני אבוא הביתה אני גם אראה לכם קצת קניות שעשיתי בזרה. לא הרבה, אבל זהו, הסיילים נגמרו. נגמרו הסיילים, הרבה זמן לא יהיה פה עוד קניות ועוד קניות. אולי רק המלצות. זהו, אז אנחנו נחזור תכף להמשך הבלוג. תראי. הידיים שלי הרשות. של כולנו, רגע. עשית הבת יפה. את מרוצה החיים שלי? אהב. חיים שלי תתחדשי ותהני. מגיע לך על האחיין המתוק שלנו. בקיצור, קנינו לג'ן מתנה ללידה, כאילו מהמשפחה, אז עכשיו היא הקטינה את זה. והיא הקטינה, ועכשיו היא קיבלת את הבת הזאת יפה עם מה שהראיתי לכם מקודם. אהבת חיים שלי? מושלמת. מגיע לך על האחיין המתוק שלנו, על הנכד. אוי, נסיך שלי. זהו, שאנחנו מסתובבות, אז אם אני אראה משהו מעניין, אני כמובן אצלם לכם. אני הולכת בדיוק ל-H&M, נראה אם נשאר משהו מהסיילים. יאללה, תכף אני חוזרת אליכם. איזה חמוד. תראי גם את זה. זה 100? זה 110. יפה, זה באורבן אאוטפיטרס. יפה. הנה אדידס, אני גם הסתכלתי עליו. מה זה? של צ'מפיון, אבל הצורה שלו קצת מוזרה. לא, זה יותר יפה. תראו איזה חדר יפה. ככה צריך להיות בכל מקום, באמת. יש קניונים שאת באה ומסריח משירותים וגועל נפש, איך אמהות יכולות להכיל ולהעניק ככה, ותראו איזה יפה פה, זה בביג באשדוד. ממש זה חדר ענקר, הוא נפרד כאילו מהשירותים, מהכל. ממש יש פינות חמוד. וואי, אני ממש מופתעת לטובה, איזה יופי. הנה אני. קניתי חולצה בגון, כן, לא היה להם שקית קטנה. אז אני אראה לכם אחר כך מה קניתי. כשאני אבוא הביתה לדעתי, מחר בבוקר, אני אצלם לכם, כי יש לי גם דברים מזרה להראות לכם. זהו, ותראו, זה באמת כיסאות ענקה שיהיה לאימהות נוח, איזה יופי. חיים שלי. בבוזה. הנה, זה החיים האמיתיים, להריח את התחת. זה היה פלוץ. זה היה פלוץ. אנחנו הגענו לבית קפה, לבאר שבע, לקפה נמרוד. וזהו, אנחנו מחכות עכשיו לאוכל, אוכל, קדימו. אז אני אראה לכם עוד מעט מה מגיע. טעים, טעים, טעים. ואגב, רציתי להגיד לכם, החולצה הזו מפוקס, ב-25 שקלים, והגזרה שלה סופר מושלמת, תראו. האמת שזה אחותי קנתה, ואצלי כבר, כשבאתי לקנות כבר לא היה, אז אני אחפש בסניף מחדרה. אז אני מקווה שנמצא, אז אם אתם רואים, תקנו באמת 25 שקלים, זה ב-70% הנחה. סופר שווה. טוב, אימאלה, תראו. זה הלזניה, לחם מוצרלה, אימאלה. אני ראיתי את זה בתמונות, וכבר מתתי לטעום את זה.
אז עכשיו אני תואמת. ורביולי בטטה, המנה הקבועה של ג'ן. יש גם קולה לכל מי שתוהה על הפפסי הזה פה. זה גני אוהב. אז חיים שלי. יאללה, איפה גדי? יפות שלי, אז אני חזרתי הביתה מאחותי ואני אחרי טיפול פנים, כמו שאפשר לראות. No filter. כן, חשוב להראות גם את המציאות. אז טיפול פנים זה חשוב מדי פעם. אני נכוויתי כמה פעמים מקוסמטיקאיות שממש השאירו לי צלקות ופצעים. האמת שהיום אני די מרוצה, אני ממש אחרי הטיפול, אז כמובן שאני אדומה. זה פצע שהיה לי האמת, ועכשיו ייבשה לי אותו, כי אסור לגעת בפצע שהוא כבר פעיל. וכן, נקטע לי ממש טוב את הפנים. כמובן שעוד כמה ימים אפשר יהיה לראות את התוצאה הסופית. אבל כן, אפשר לראות לפי הנקודות האדומות שהיה הרבה מה להוציא והרבה מה לנקות. כן, אז בגדול באתי לפה לא בשביל לדבר על הטיפול פנים, באתי להראות לכם כמה דברים שקניתי בזרה. זהו, זה כבר באמת הסוף של הסוף של הסוף של הסיילים, כאילו היו ממש כמה שעריות, אני אפילו לא בטוחה שזה נמצא עד עכשיו בחנויות, אבל אני אראה לכם, אני אראה לכם את זה ככה, ואני אקפיץ פה בצד מה שהעליתי לסטורי. למי שלא עוקבת, אז באינסטגרם זה עולה ממש בלייב ברגע שאני קונה. אני מגיעה הביתה, אני מצלמת על הגוף, אז תעקבו גם באינסטגרם שתוכלו ככה להישאר מעודכנות. זו החולצה הפרחונית המקסימה הזו שממש ממש ממש אהבתי את הגזרה שלה. תראו איזה יפה היא, היא פה עם כפתורים כאלה, ותראו את המחיר שלה, 40 שקלים במקום 150, אז היא מושלמת לקיץ ואני כבר מחכה לשים אותה. הגופייה הבאה זה הגופייה עם הבד הכי מחמיא ונעים שיש, וזה גם בדרך כלל הגזרות שהכי מחמיאות בכל אופן לי. אז כבר הספקתי לשים אותה, היא בדיוק אחרי כביסה ללא גיהוץ, והצבע שלה הוא מין חום עם ירוק זית קצת, כן, זה מהחבר, אני מקווה שזה יעבור. אז באמת באותו יום שקניתי אותה הלכתי להופעה של נצ'י נצ' וכבר שמתי אותה, לא התאפקתי, ואני אעלה לכם פה את מה שלבשתי באותו יום. עשיתי OOTD, כמו שאני עושה בסרטונים לאינסטגרם, של דברים שאני שמה ביום יום ומצלמת לכם. אז תראו איזה יפה זה, באמת. ועוד שני דברים שקניתי זה ממחלקת גברים. כמו שאתן יודעות, אני כן אוהבת דברים שהם אוברסייז. אני חושבת שיש באמת פריטים שהם מציאות ושווה ככה לפשפש שם, וכבר ראיתם את המעיל ההיסטרי שקניתי. הפטרת הראשונה שלקחתי היא במין צבע חום כזה, והיא אוברסייז, ומאוד אהבתי את הכיסים שלה פה, ואני חושבת שזה ישתלב ממש יפה עם מכנס בעיר. והחולצה השנייה שקניתי, האמת שעשיתי סקר באינסטגרם והרוב לא אהבו, וזה מה זה הפתיע אותי, כי בדרך כלל אתן מה זה אוהבות את הדברים שאני מראה לכן, אבל אני לא הקשבתי לכן הפעם ולקחתי אותה בכל זאת, כי היא ממש מכופתרת שנראית וינטג' כזאת מגניבה. אני לא יודעת איך לא אהבתן, תגידו לי בתגובות אם אתן אהבתן. אני לא בטוחה שזה ממש אותם הצופות. אז תראו, זו החולצה, יש לה גם בד ממש נעים, בד סטן כזה. אז כן, זו החולצה, ובעיניי ממש יפה. וזהו, זה המציאות מזרה. החולצות המכופתרות אגב עלו 40 שקלים, אני לא אמרתי, והחולצת גולף, אני אמרתי, עלתה 30, זה מחיר כאילו עזוי. וגופייה האחרונה שאני אראה לכם, זה לא מזרה, זה מגונג. אני לא יודעת אם כאילו, נראה לי שזה רשת שיותר יש בדרום, אני יודעת שזה התחיל בבאר שבע, אני הייתי גרה בערד, אני מכירה גונג באמת מלפני הרבה שנים. ויש שם מציאות, וראיתי לכם שפתחו גונג גם באשדוד, כאילו לא פתחו עכשיו, אבל הייתי בביג וראיתי שיש שם גונג, אז נכנסתי כזה לראות, ואני באמת חושבת שאפשר למצוא שם כל מיני גופיות, שמלות, כלילות, דברים כאלה לקיץ, זה מחירים שממש נגישים. אז מצאתי את הגופייה הזו,
שהיא מבד עווה ומאוד מאוד מחמיא, והיא עלתה 40 שקלים סך הכל, וזו גופייה שהולכת להיות מה זה שימושית בקיץ. בנימה זו אנחנו נסיים את הוולוג, כי הוא כבר נראה לי יצא די ארוך. אני מקווה מאוד מאוד שנהנתן ממנו. אם אתן עדיין לא רשומות לערוץ, לא לשכוח להירשם, אנחנו כבר מתקרבות ל-3,000. יאללה, תעזרו לי להגיע ל-3,000. אם אהבתן את הסרטון, אני מאוד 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 אשמח שתשאירו לייק, וכמובן תשאירו תגובה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. אני אוהבת אתכן ושולחת לכן נשיקות ומאחלת לכן שבוע מדהים מדהים מדהים. יאללה ביי.